שלום לכולם, תודה שחזרתם לעוד פרק של אנגלית עם תמר, והיום אנחנו נמשיך את מה שהתחלנו בפעם הקודמת עם החלק השני של מיסטר נוול. אם פספסתם את החלק הראשון, אני אצמיד אותו כאן למטה בתיאור, תצפו בו ותחזרו לחלק השני. כבר אמרתי לכם קודם שאני מאוד אוהבת את הסיפור הזה, כי יש בו את כל מה שצריך בשביל שסיפור יהיה טוב. וכל האקשן האמיתי מתחיל בחלק השני. החלק השני נפתח במין תיאור ארוך כזה של המספר שמתאר לנו איך מיסטר קלאדה מתנהג על הסיפון של האונייה. הוא מתלונן שהוא לא רק צריך לישון עם מיסטר קלאדה באותו חדר, אלא הוא צריך לאכול איתו 3 ארוחות ביום, כי הוא תפס לו מקום ואי אפשר להתנער מהאיש הזה. ומיסטר קלאדה נדבק אליו לא רק בחדר שלהם ולא רק בארוחות, אלא די כל הזמן ובכל מקום. It was impossible to snub him, ו-to snub him זה להתנער ממנו בגסות, כלומר, לא לרמוז לו בעדינות, שמע, אולי כדאי שפה ואולי טיפה הזמן בנפרד. לא, בגסות. הבן אדם לא מבין גם גסות. לא עולה על דעתו שאולי הוא לא רצוי. He was certain that you were as glad to see him as he was to see you. חי בסרט, אבל במקרה הקשה ביותר של חוסר מודעות עצמית, בן אדם שגם אם זורקים אותו מכל המדרגות וטורקים לו את הדלת בפנים, הוא עדיין חושב שהוא רצוי ושכולם אוהבים אותו והכל בסדר. תוך 3 ימים הוא הכיר את כל האנשים על הספינה, והוא גם ניהל את כל האירועים החברתיים, את המחירות הפומביות, את הספורט, את הלוטו, את האימורים, את הנשף. He was everywhere and always. He was certainly the best hated man on the ship. כלומר, הוא היה בן אדם הזה שכולם פשוט אהבו לשנוא. We called him Mr. Know-All. אוי, זה השם של הסיפור. We called him Mr. Know-All even to his face. He took it as a compliment. אני חושבת שזה ממש מסביר באיזה איש מדובר פה. זה ממש מסביר לנו את האסנס של מיסטר קלאדה. הם קוראים לו Mr. Know-All בפרצוף שלו, וזה לא מחמאה, הם לא מתכוונים להחמיא לו. המטרה שלהם זה לא להגיד לו, וואו, אתה יודע הכל, איזה מהמם אתה, ואנחנו אוהבים אותך. לא. הם רוצים להעליב אותו, והוא כל כך oblivious, הוא כל כך לא מודע למה שקורה, שהוא בטוח שזה מחמאה. הם קוראים לי מיסטר נוול, כי הם חושבים שאני יודע הכל, ואיזה מהמם אני, איזה כיף לי, כמה חברים יש לי. But it was at meal times that he was most intolerable. איפה מיסטר קלאדה היה הכי בלתי נסבל? בזמן הארוחות. ולמה? תחשבו על זה. כשאתה יושב עם מישהו לאכול, אתה די אסיר שלו, אין לך לאן לברוח. אתה חייב לשבת ולאכול הרי, חייבים לאכול. אז עוד לא המציאו את החמגשיות. ואתה תקוע לאיזה שעה עם הבן אדם הזה, ואתה צריך לשבת איתו בשולחן ולשמוע אותו מברבר. He knew everything better than anybody else, and it was an affront to his overweening vanity that you should disagree with him. He would not drop a subject, however unimportant, till he had brought you round to his way of thinking. ופה אנחנו מגלים נדבך חדש באישיות של מיסטר קלאדה, הבן אדם וכחן בלתי נלאה. בלתי. אין נושא שעובר לידו שהוא לא נכנס לתוכו וחייב להיות צודק בו. לא משנה כמה הוא מבין בזה, כמה הוא לא מבין בזה, הוא חייב לנצח בכל ויכוח, ואם אתה רק תרמוז שהוא אולי טועה, אלבון שאין לתאר. הוא לא מעלה על דעתו שיכול להיות שהוא טועה בנושאים מסוימים. ובסוף העמוד הראשון המספר מתאר לנו את הסיטואציה של ארוחת הערב. הם יושבים בשולחן עם הדוקטור, עם הרופא. על כל סיפון יש רופא, כי צריך, והם, היה להם את הכבוד לשבת בשולחן של הרופא. הרופא היה עצלן מדי בשביל להתווכח עם מיסטר קלאדה, לא מספיק היה לו אכפת. גם למספר שלנו לא מספיק אכפת כדי להתנצח עם מיסטר קלאדה. אז מיסטר קלאדה כאילו היה יכול לנצח בכל הוויכוחים של עצמו. אבל באותו שולחן יושב גם אדם שקוראים לו מיסטר רמזי. ומיסטר רמזי היה דוגמטיק וכחן בדיוק כמו מיסטר קלאדה, אם לא יותר. The discussions they had were acrimonious and interminable. איזה מילים מפוצצות, תודו. הכוונה לוויכוחים שהם גם נורא מרירים והם גם בלתי נגמרים, וזה באמת עשה אווירת גועל נפש בשולחן, והמספר סובל מכל רגע. בוא נסתכל רגע על הדמות של מיסטר רמזי. רמזי was in the American Consular Service. The American Consular Service, שזה השירות הקונסולרי האמריקאי, שם הוא עבד. כמו שבישראל יש קונסוליות של כל מיני מדינות, כמו שגרירויות קטנות כאלה, ביפן יש קונסוליה אמריקאית. שם עובד מיסטר רמזי, שם הוא מוצב, הוא בדרך כלל עובד ביפן.
עכשיו שתבינו, הוא לא הקונסול של אמריקה ביפן, היה רוצה. כנראה שיש לו איזה עבודה שם בקונסול, היא העבודה די בינונית. זה גם מסביר לנו למה הוא נמצא על ספינה ששטה מארצות הברית ליפן. הוא אמריקאי, אבל הוא עובד ביפן, אז כנראה שהיה לו איזשהו עניין בבית, אנחנו נגלה בהמשך. He was a great heavy fellow from the Middle West, with loose fat under a tight skin, and he bulged out of his ready-made clothes. אני מזכירה לכם עוד פעם, את כל התיאורים האלה אנחנו מקבלים מהעיניים של המספר, שכבר אמרנו עליו שהוא בן אדם מאוד שיפוטי, מאוד סנוב, ואנחנו רואים את זה גם כאן. אנחנו זוכרים איך הוא תיאר את מיסטר קלאדה, וגם על מיסטר רמזי הוא לא מרחם. אז מיסטר רמזי, בחור גדול ושמנמן מהמערב התיכון של ארצות הברית, שלפי המספר היה לו loose fat, שומן רפוי או רופס, under a tight skin, מתחת לאור מתוח. זאת אומרת, דמיינו, אני אפילו לא יודעת מה אתם צריכים לדמיין. שומן רופס, אור מתוח, תנו למוח שלכם להגיע לאן שאתם רוצים. אני מצטערת, לא אני כתבתי את זה. And he bulged out of his ready-made clothes. הוא התפוצץ מהבגדים שלו, הוא נזל מהם החוצה, והמספר לא מסתפק רק כדי לדבר גועל נפש על הגוף של מיסטר רמזי, הוא גם מדבר לא יפה על הבגדים שלו, הוא קורא להם ready-made clothes. עכשיו, מה זה ready-made clothes? ready-made clothes זה כל בגד שאתה קונה בחנות שהוא מוכן, אתה לוקח מהמדף ואתה קונה, כמו שכולנו עושים היום. אבל פעם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, בטח ובטח באנגליה, אם היה לך קצת כסף וקצת כבוד, לא היית הולך לחנות וקונה בגדים, אלא היית הולך לחיית שיכין לך חליפה לפי מידותיך, מה שהיה מצביע על איזשהו סטטוס. עכשיו, מיסטר רמזי, השמנמן האמריקאי, לא הלך לחיית שיתפרו לו חליפה, אלא הוא קנה משהו בחנות, וזה כנראה מאוד נחות בעיניו של המספר הסנוב והבריטי שלנו. מה שמסתבר, שמיסטר רמזי היה בדרך חזרה ליפן, כדי לקבל את העבודה שלו בחזרה. Having been on a flying visit to New York to fetch his wife, who had been spending a year at home. אשתו של מיסטר רמזי, מיסיס רמזי, בילתה שנה בניו יורק, בבית, עם המשפחה שלה. ועכשיו מיסטר רמזי נסע לארצות הברית כדי להביא אותה, חזרה ליפן, איפה שהוא עובד. אני מזכירה, הספינה שלנו נוסעת מסן פרנסיסקו ליפן. ועכשיו מגיע קטע מעניין, כי את מיסיס רמזי הוא בוחר לתאר בצורה מאוד אחרת מאיך שהוא תיאר גם את מיסטר קלאדה וגם את מיסטר רמזי. מיסיס רמזי was a very pretty little thing, with pleasant manners and a sense of humor. כנראה שמיסיס רמזי עשתה רושם ממש ממש טוב על המספר, כי הוא אומר עליה a pretty little thing, דבר קטן ויפה. המספר גם אומר על מיסיס רמזי שהיו לה pleasant manners, נימוסים טובים, and a sense of humor, חוש הומור. איזה מחמאות עפות פה על מיסיס רמזי. הוא ממשיך ומספר על בני הזוג רמזי ואומר שכנראה בקונסוליה האמריקאית קוב לא שילמו כל כך טוב, מה שמסביר את ה... איך אומרים את זה? זה לא יצא מטומטמת. קובה. אז עכשיו בדקתי וזה לא קוב, זה קובה ביפן. לעיר קוראים קובה. 8 שנים אני קוראת לה קוב. אף פעם לא טרחתי לבדוק. אז shame on me. קובה. יפן, אם יש יפנים בקהל, אני מתנצלת. אז כנראה שהקונסוליה האמריקאית בקובה לא משלמת כל כך טוב, כי המספר ממשיך ואומר לנו שמיסיס רמזי was dressed always very simply, but she knew how to wear her clothes. כלומר, היא הייתה לבושה בבגדים פשוטים, אבל היא ידעה איך ללבוש אותם. היה לה סטייל, דברים נראו עליה טוב. Simple but effective. She achieved an effect of quite distinction. I would not have paid any particular attention to her, but that she possessed a quality that may be common enough in women, but nowadays is not obvious in their demeanor. או במילים פשוטות יותר, היה משהו בהתנהגות של מיסיס רמזי, באיך שהיא התנהלה, באיך שהיא נשאה את עצמה, ובאיך שהיא דיברה, שמאוד הרשים את המספר שלנו. לידי אמיתית כזאת. You could not look at her without being struck by her modesty. חבר'ה, הצניעות של מיסיס רמזי, זה מה שמדליק לנו את המספר. היא צנועה. היא לא מהבהבת ומנצנצת כמו מיסטר קלאדה או מיסטר רמזי. היא שקטה, היא מנומסת, היא צנועה. It shone in her like a flower on a coat. כלומר, הצניעות בלטה ממנה כמו פרח על מעיל. דמיינו לכם, מעיל כזה שחור, כזה קלאסי, ופרח שיש עליו הוא נורא בולט. ככה הצניעות בלטה
ממיסיס רמזי. וזה משפט שקצת מוזר בעיניי, כי בדרך כלל בן אדם צנוע, זה ההפך מבולט. כלומר, איך צניעות יכולה לבלוט כל כך? אבל זה מה שהמספר אומר לנו, אז זה מה שיש. ומקרה אחד, בארוחת ערב אחת, סביב אותו שולחן, שם קורה העניין של הסיפור, הדבר, האירוע. One evening at dinner, the conversation by chance drifted to the subject of pearls. הפנינים בסיפור הזה הם כמו תים כזה, כמו רעיון מרכזי. הם מדברים הרבה על פנינים, אני אנסה להסביר כמה שאני יכולה וגם לתת דוגמאות. There had been in the papers a good deal of talk about the cultured pearls, which the cunning Japanese were making. And the doctor remarked that they must be inevitably diminished the value of real ones. אז בואו שנייה נעשה סדר בסוגי פנינים. אני יודעת, זה מוזר שלומדים על סוגי פנינים בשיעור אנגלית, אבל זה די חשוב להבנת הסיפור. בגדול הפנינים מתחלקות לשלושה סוגים, אם תרצו. סוג אחד, פנינים אמיתיות, כאלה ששולפים מהאוקיינוס, פותחים את הצדפה, ואז אומרים, יא, פנינה, כזה, אוקיי? זו פנינה אמיתית, כנראה גם היקרה ביותר. הסוג השני של הפנינים זה פנינים שהם לחלוטין מזויפות. פנינים שאפשר לקנות בקניון בטופ 10 ב-10 שקלים, כמו נגיד מה שאני... חכו רגע. פנינים כמו שקניתי אצל ברוריה בסנטר ב-12 שקל. אבל יש עוד סוג של פנינים. הן נקראות פנינים מתורבתות, או באנגלית cultured pearls. culture תרבות, pearls פנינים, פנינים מתורבתות. אז מה זה פנינים מתורבתות? הכוונה לפנינים שמגדלים אותן עם סביבה מושלמת לצדפות כאלה שמייצרות פנינים, ושם מגדלים את הפנינים האלה בתנאים מבוקרים. ככה שבסופו של דבר, מה שאתה מקבל נראה בדיוק כמו פנינה אמיתית, כי הוא פנינה אמיתית. אבל אין בה את אותו אלמנט של נדירות, של וואו, שיש בפנינה שנשלפה מהים. אז כמו שאמרתי קודם, הנושא בשולחן הגיע לכיוון של פנינים. איך? אני לא יודעת, אבל זה מה שקרה. וכשמדברים על הפנינים המתורבתות שהיפנים בדיוק מפתחים, הרופא זורק איזה מילה על זה שהם בטח יורידו את הערך של הפנינים האמיתיות. מיסטר קלאדה, כרגלו, קופץ דוח ראש לתוך הנושא החדש, ומתחיל לספר לאנשים שיושבים בשולחן את כל מה שהוא יודע על פנינים, והוא יודע הרבה על פנינים, ופנינים זה ככה, ואני יודע שככה, ובלה בלה בלה, ובלו בלו בלו. מיסטר רמזי כנראה לא ידע כלום על פנינים, אבל הוא פשוט לא מסוגל לתת להזדמנות להתווכח עם מיסטר קלאדה להתבזבז, וגם הוא קופץ דוח ראש לתוך הנושא הזה של הפנינים. והם מתווכחים וצעקות, וזה אולי הוויכוח הכי להוט שהיה להם עד השלב הזה, ובאיזשהו שלב מיסטר קלאדה מתעצבן ודופק על השולחן ואומר, Well, I don't know what I'm talking about. I'm going to Japan just to look into this Japanese pearl business. I'm in the trade, and there's not a man in it who won't tell you that what I say about pearls goes. או, סוף סוף אנחנו יודעים מה מיסטר קלאדה עושה למחייתו. מיסטר קלאדה הוא מומחה לפנינים, ובדיוק בגלל זה הוא נוסע ליפן. הוא הולך לבדוק את כל הנושא הזה של הפנינים המתורבתות, הוא הולך לחקור את זה קצת, וכל מה שיש לדעת על פנינים הבן אדם יודע. ככה הוא אומר לנו לפחות. I know all the best pearls in the world, and what I don't know about pearls isn't worth knowing. Enough said. והוא ממשיך ואומר, הם בחיים לא יצליחו לייצר. cultured pearl, פנינה מתורבתת, שמומחה כמוני לא יצליח לזהות אפילו עם חצי עין. כלומר, אני כל כך מושלם ומבין בפנינים, שאני מזהה גם פנינה מתורבתת, גם עם חצי עין עצומה, וזהו. ותוך כדי שהוא אומר את המשפט הזה, הוא מצביע על הפנינים של מיסיס רמזי, שעונדת איזה שרשרת מסביב לצוואר, ואומר לה ככה, You take my word for it, מיסיס רמזי. That chain you're wearing will never be worth a cent less than it is now. מיסטר קלאדה אומר למיסיס רמזי, תרגי, השרשרת שלך, הערך שלה אף פעם לא יורד. אין לך מה לחשוש מזה שמפתחים פנינים מתורבתות ושהערך של הפנינים האמיתיות ירד, השרשרת האמיתית שלך תמיד תישאר שווה כמו שהיא. עכשיו מיסיס רמזי, שהיא כל כך צנועה ומבוישת ומנומסת, היא מסמיקה קצת ומכניסה את השרשרת לתוך השמלה. כי היא פשוט כל כך צנועה ומבוישת ולא כאילו נעים לה שמדברים עליה, אז כאילו, אז היא כאילו מכניסה את זה. ואז מיסטר רמזי נשען קדימה, מסתכל על כל היושבים בשולחן ודופק איזה חיוך כזה של בן אדם שמאוד מרוצה מעצמו. That's a pretty chain of Mrs. Ramsey's, isn't it?
הוא שואל את מיסטר קלאדה. I noticed it at once, answered Mr. Kelada. Gee, I said to myself, those are pearls all right. מיסטר קלאדה אומר לו, בטח, אני מיד שמתי לב, אלה פנינים, אין פה שום ספק. ומיסטר רמזי אומר לו ככה, אני לא קניתי אותם בעצמי, מעניין אותי לשמוע כמה אתה חושב שהן שוות. Oh, in the trade, somewhere around $15,000, but if it was bought on Fifth Avenue, I shouldn't be surprised to hear that anything up to $30,000 was paid for it. אז מיסטר קלאדה נותן פה איזשהו שערוך למחיר של הפנינים, הוא אומר שבשוק הן עולות, זאת אומרת בשוק של הפנינים, $15,000, אבל אם קונים אותם בחנות כזאת שווה ב-5th Avenue, גם $30,000 זה מחיר שיכול להישמע סביר שם. כלומר, פנינים מאוד מאוד איכותיות, ומיסטר קלאדה מאוד בטוח בעצמו. אבל למיסטר רמזי יש פה איזה זווית. You'll be surprised to hear that Mrs. Ramsey bought that string at a department store the day we left New York for $18. ופה מיסטר רמזי מה זה מבסוט מעצמו, כי מיסטר רמזי ידע כל הזמן הזה שאת השרשרת מיסיס רמזי קנתה לעצמה ב-$18 באיזה ממשביר לצרכן כזה, ביום שבו הם עזבו את ניו יורק. כלומר, הפנינים האלה לא אמיתיות, הן מזויפות. הם עלו $18, זה כלום כסף. והוא בעצם תופס פה את מיסטר קלאדה בטעות, שזה פחות או יותר החלום שלו. מיסטר קלאדה אמנם מסמיק, אבל הוא ממשיך להתעקש. זה לא מעניין אותו, הוא בטוח בעצמו, הוא בטוח שהפנינים אמיתיות, והוא לא זז מהעמדה שלו. אפילו שמיסטר רמזי אומר לו בעצמו שאשתו קנתה את זה בחנות ב-$18 וזה לא אמיתי. ואז מיסטר רמזי מציע למיסטר קלאדה להתערב. מיסטר קלאדה מאמין שהפנינים אמיתיות ויקרות, מיסטר רמזי יודע שהפנינים מזויפות, והוא אומר לו בוא נתערב, $100. ופה מיסיס רמזי מתחילה להיראות מאוד עצבנית, היא אומרת להם תקשיבו, אתם לא יכולים להתערב, אין לנו הוכחה, זה המילה שלך נגד המילה שלו. מיסטר רמזי בשום אופן לא מוכן לוותר על ההתערבות הזו, הוא לא מוכן לוותר על $100 שיגיעו אליו כל כך בקלות, ומיסטר קלאדה מבטיח לגברת רמזי, אל תדאגי, אני בן אדם הגון, אני אסתכל עליי מקרוב, אם אני אראה שזה מזויף, אני אגיד לכם, אני יכול להרשות לעצמי להפסיד $100, שזה גם דבר מעצבן להגיד, אבל בסדר. Take it off here, let the gentleman look at it as much as he wants. מיסטר רמזי אומר לאשתו, בואי מרמוש, תורידי, תורידי את השרשרת, תני למיסטר קלאדה להסתכל. ואז מיסיס רמזי היא קצת טוב, היא שולחת את הידיים אחורה להוציא את האז, לפתוח את הסוגר, והיא כזה, אוי אוי, אני לא מצליחה לפתוח, אוי אוי, עזבו, בוא נוותר. I can't undo it, she said. מיסטר קלאדה will just have to take my word for it. מיסטר קלאדה פשוט יצטרך לסמוך עליי ולהאמין לי וזהו, ובוא נגמור את הסיפור הזה וזה ונלך הביתה וזה, ותפסיקו לדבר על הפנינים שלי וזהו. ואז מספר אומר לנו דבר כזה. I had a sudden suspicion, thus, that something unfortunate was about to occur, but I could think of nothing to say. והמספר פה מרגיש שמשהו לא טוב מתבשל פה, משהו לא טוב הולך לקרות. מיסטר רמזי קופץ. I'll undo it. אני אוריד לך. אז הוא מוריד לה, הוא נותן את השרשרת למיסטר קלאדה. מיסטר קלאדה מוציא מהכיס שלו זכוכית מגדלת. מי לא מסתובב עם זכוכית מגדלת בכיס? מסתכל על הפנינים מקרוב, וחיוך של ניצחון, a smile of triumph, מרוח לו על הפנים. הוא כבר לוקח אוויר להתחיל להתרברב בעצמו. הוא מחזיר את השרשרת למיסיס רמזי. והוא כבר פותח את הפה שלו לדבר ולהגיד וואו איזה מהמם אני ניצחתי, ננה בננה, שוקולד בננה, וזה לא חשוב מי מנצח ומי מפסיד אבל אני ניצחתי. אז מיסטר קלאדה קולט את המבט בעיניים של מיסיס רמזי. הפרצוף של מיסיס רמזי בשלב הזה כל כך לבן שהיא נראית כאילו היא עוד שנייה מתעלפת. היא מסתכלת על מיסטר קלאדה עם עיניים כאלה פעורות לרווחה ומבט מתחנן, she looks terrified, היא מבועטת בסיטואציה הזו. והפרצוף של המבט שלה היה כל כך ברור שגם המספר ראה את זה וגם מיסטר קלאדה ראה את זה, והמספר לא מבין איך בעלה לא רואה את זה, אבל הוא לא רואה את זה. מיסטר קלאדה בשלב הזה עוצר, ממש עם פה פתוח, מסמיק עמוקות, והיה אפשר לראות את המאמץ הזה שדרוש ממנו כדי לא להתפרץ ולהגיד את האמת ולהתרברב בכמה שהוא צודק, אבל הוא מצליח. I was mistaken, he said. It's a very good imitation, but of course, as soon as I looked through my glass, I saw that it wasn't real. I think $18 is just about as much as the damn thing's worth. ומיסטר קלאדה אומר, זה חיקוי ממש טוב, אני טעיתי,
$18 זה בדיוק כמה שזה צריך לעלות. הוא מוציא את הארנק שלו, שולף שטר של $100 ונותן אותו למיסטר רמזי, שמה זה מבסוט על עצמו עכשיו, כאילו זכה בלוטו מינימום. Perhaps that'll teach you not to be so cocksure another time, my young friend. מיסטר רמזי אומר למיסטר קלאדה כדי עוד יותר לזרות למלח על הפצעים. אולי פעם הבאה אתה תלמד לא להיות כל כך בטוח בעצמך, אדוני הצעיר. הוא גם מזלזל בו בסוף. I noticed, אומר לנו מספר, that Mr. Kelada's hands were trembling. הידיים של מיסטר קלאדה רועדות. מרוב עצבים, מרוב זה שהוא לא יכול להגיד את מה שהוא באמת רוצה להגיד. עכשיו מה קרה פה? הפנינים אמיתיות. מיסטר קלאדה יודע שהפנינים אמיתיות. הבן אדם מומחה לפנינים. הוא יודע על מה הוא מדבר, והוא גם רצה להגיד את זה. וזה היה ברור שהוא רוצה להגיד את זה. וזה גם היה ברור, בעיקר למספר שלנו, שמאוד אוהב להסתכל מהצד ולהביע את דעתו, אבל בשקט, שמיסטר קלאדה ספג פה מכה כדי לא לגלות את האמת. האמת שהפנינים אמיתיות. שמיסיס רמזי שיקרה לבעלה. לגבי מאיפה הגיעו הפנינים האלה ומי נתן לה אותם ואיפה היא קנתה אותם, אם היא בכלל קנתה אותם. אני מזכירה לכם גם שמיסטר רמזי לא מרוויח הרבה כסף. הוא לובש ready made clothes, אשתו לבושה די בפשטות. אין לו כסף לקנות פנינים ב$30,000, גם לא ב$15,000. יש לו כסף לקנות פנינים ב$18. אז מאיפה הגיעו הפנינים האלה אנחנו לא באמת יודעים. אנחנו יכולים רק לשער שמיסיס רמזי, היפה והחמודה והקטנה והצנועה, קיבלה אותם בדרך אחרת. בשלב הזה אני מזהירה אתכם לא לקפוץ למסקנות ולכתוב במבחנים שמיסיס רמזי בגדה בבעלה. כי אנחנו לא יודעים את זה. זה לא משהו שכתוב לנו בסיפור. זה איזושהי מסקנה שאפשר להסיק. אז אם אתם כן כותבים את זה באיזשהו מבחן או איזושהי עבודה, שימו לב שאתם כותבים שזו רק השערה וזו רק דעתכם שמבוססת על 1, 2, 3, 4, ואל תכתבו את זה כעובדה שקיימת בספר, כי זו רק פרשנות. אז מיסטר קלאדה המסכן, שהיה צריך לבלוע את הגאווה שלו, עכשיו צריך להסתובב על הספינה הזו, כשכולם יודעים שהוא פישל ושהוא טעה. והוא חייב להתמודד עם זה, וכמה שהוא שונא להיות טועה, כמה שהוא אוהב להיות צודק, וזה ממש הורס לו את ה-reputation, את המוניטין שלו על הספינה. בבוקר למחרת, המספר שלנו קם להתגלח, מיסטר קלאדה מיישן על המיטה שלו, אז היה מותר להישן בתוך מקומות, כן. ופתאום, מתחת לדלת שלהם, מישהו מחליק מעטפה. המספר מרים את המעטפה, על המעטפה כתוב בגדול, מקס קלאדה, מעביר את המעטפה למיסטר קלאדה, מיסטר קלאדה פותח את המעטפה, ובתוך המעטפה יש שטר של $100. אין שם שום מכתב, לא כתוב שום דבר חוץ מהשם שלו, ואנחנו יכולים מן הסתם להסיק מאיפה הגיע המכתב הזה ומאיפה הגיע הכסף. מיסטר קלאדה מכניס את $100 לתוך הכיס שלו, את המעטפה הוא קורא על חתיכות קטנות וזורק אותה מהחלון של הספינה. ובשלב הזה, המספר מסתכל על מיסטר קלאדה, והוא שואל אותו, were the pearls real? פנינים היו אמיתיות? עכשיו, מיסטר קלאדה הוא ג'נטלמן, ומה שהוא אומר לו זה דבר כזה. If I had a pretty little wife, I shouldn't let her spend a year in New York while I stayed at Kobe. אתם מבינים מה קורה פה. מיסיס רמזי, שנה לבד בבית, בעלה רחוק ביפן. והנה המשפט האחרון בסיפור. At that moment, I did not entirely dislike Mr. Kelada. וזה חשוב, כי המספר שלנו, גם ברגע הזה, גם ברגע שהוא מבין איזה דבר גדול עשה פה מיסטר קלאדה כדי להציל את הנישואים של מיסטר ומיסיס רמזי, כדי לא לחשוף את הסוד שלה, גם אז המספר לא מוכן לשחרר את הסלידה הזו שיש לו ממיסטר קלאדה. הוא לא אומר מרגע זה אני וקלאדה היינו החוקים, הוא היה אח שלי בספינה והיה לנו כיף וכל דעתי השתנתה לה והכל היה בסדר. לא. הוא בוחר להגיד, at that moment I did not entirely dislike מקס קלאדה. לא לגמרי לא אהבתי את מיסטר קלאדה. אדוני עושה טובה שהוא פתאום לא לגמרי לא סובל את מיסטר קלאדה. זה אומר על המספר שלנו שהוא עדיין מאוד מאוד מקובע בדעתו. הוא עדיין מאוד מאוד שיפוטי. הוא עדיין גזען. וגם כשבן אדם יוצא מגדרו כדי לעזור לבן אדם אחר, זה לא מספיק בשבילו כדי לגמרי לשנות את דעתו. עוד משהו לגבי המספר. בחלק הראשון סיפרתי לכם שאין לו שם, אנחנו אף פעם לא לומדים איך קוראים לו, וזה לא סתם. המספר מסמל, בשביל מי שכתב את הסיפור הזה, בשביל סמרסט מוהם, הוא מסמל את כל האנשים הגזענים, את כל האנשים שממהרים לשפוט,
המספר שלנו הוא לא איש אחד. המספר שלנו הוא קהל שלם של אנשים כאלה, הוא ציבור שלם של אנשים כאלה. הוא סוג מסוים של אנשים. ששופטים אותך לפני שהם מכירים אותך. ששופטים אותך לפי המוצא שלך, או השם שלך, או איך שאתה נראה. וזה לא משנה כמה תוכיח את עצמך, וכמה תראה שאתה לא מה שהם חושבים, זה לא יעזור. וזה קצת פסימי מצידו, אבל אולי זה גם מציאותי. גם לפנינים יש פה חשיבות עמוקה יותר. יש פנינים מזויפות, יש פנינים אמיתיות, ואפשר להשוות את הדמויות בסיפור לפנינים. אם נסתכל על מיסיס רמזי, שמבחוץ היא נראית כמו פנינה אמיתית, נכון? היא צנועה, היא יפה, יש לך חוש הומור והיא מנומסת, אבל מבפנים היא שקרנית. איזה מין בן אדם היא? היא צבועה. ההיפוך המוחלט ממיסיס רמזי זה מיסטר קלאדה, שמבחוץ, מבחינת המספר, הוא פנינה מזויפת, הוא לא שווה כלום. המברשות שלו מלוכלכות והמזוודה שלו גדולה מדי והוא לא בריטי והוא מעצבן. אבל מבפנים, תראו איזה בן אדם זה, מבפנים הוא פנינה אמיתית. הוא לגמרי לגמרי מחריב את השם שלו, את הדבר שהכי חשוב לו, הלהיות צודק כזה שלו. הרי הם קוראים לו מיסטר נו-אול. את כל זה הוא מסכן בשביל לעזור לבן אדם אחר שהוא בקושי מכיר. אם אפשר לסכם במשפט את המסר של הסיפור הזה, זה אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו, או באנגלית, Don't judge a book by its cover. והדבר הזה ניכר במיוחד שוב בשתי דמויות, במיסיס רמזי ובמיסטר קלאדה. ששניהם הפתיעו אותנו. אז זהו, אני חושבת שדיברתי על הכל, אני מקווה שלא שכחתי כלום. אם אתם מרגישים שהשיעורים שלי עוזרים לכם, אתם מוזמנים מאוד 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 לעשות לי סאבסקרייב ולייק וגם להשאיר תגובה. אני עונה על כל התגובות, גם אם זה לוקח לי זמן. אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי גם בטיקטוק, איפה שכל הסיפור הזה התחיל. ובהצלחה במבחן. Bye!